مي بوريخ ما هي ميت خفرين، مي بوريخ ما هي ميت. وخوف الغزاة من الذكريات، على هذه الأرض ما يستحق الحياة. אתה כל כך טיפש? חבר כנסת עודה, חבר כנסת עודה, זה לא נחוץ. מחאה חברתית, מחאה נגד ההפיכה השיפוטית, מחאה נגד ההפיכה השיפוטית. אנחנו האוכלוסייה הערבית נעשה את הכל בשביל שהציבור שלנו עוד ישתתף וישתתף במחאה החשובה הזו. המצב הוא רע, אבל אנחנו לא רוצים שהמצב יהיה יותר רע. אנחנו לא רוצים עוד שני שופטים פשיסטים. חבר הכנסת אחמד טיבי, מזה 20 שנה יש שופט ערבי אחד בבית המשפט העליון. מאיפה הוא מגיע? מאיפה הוא מגיע? הוועדה למינוי שופטים. מאיזה צד? מלשכת עורכי הדין. ההפיכה הזו רוצה לצמצם את המעמד של הלשכה ולחזק את המעמד של הממשלה, והממשלה הימנית. אבל זה לא רק השופט הערבי. אנחנו יודעים הרבה דברים רעים על בית המשפט, אבל יש דבר שצריך להגיד לזכות בית המשפט העליון, שכל פעם שוועדת הבחירות פוסלת אותנו, בית המשפט העליון מחזיר אותנו. חייב להגיד את זה. בפעם האחרונה בעניינה של היבה יזבק זה עמד על שופט אחד. האם האינטרס שלנו עוד שני שופטים פשיסטים או עוד שני שופטים דמוקרטיים? ברור שהאינטרס של האוכלוסייה הערבית ושל היהודים הדמוקרטיים עוד שני שופטים דמוקרטיים נאורים.